מזמינה את גל ויינשטיין, שבאמת אחד מעיסוקיו המרכזיים בעבודה שלו זה נופים חקלאיים איקוניים בישראל. טוב, אני אדבר בקצרה באמת, קצת על האבולוציה של העבודה שמוצגת פה, שהיא בעצם תולדה של מספר עבודות קודמות. אני מתחיל בעצם בדימוי של עבודה מתוך תערוכה שהייתה במוזיאון תל אביב של עמק החולה, עבודה שנעשתה ב-MDF ובעצם פוסלה כמו חדר אדמה. יש פה פרט של העבודה, ועובר אחר כך, למרות שזה קצת כרונולוגית הפוך, אבל עובר אחר כך לעמק יזרעאל, מה שגם טלי הראתה, עבודה שהוצגה במוזיאון הרצליה, ובעצם נעשתה בשטיחים מקיר לקיר, והתבססה על עמק יזרעאל המזרחי. פרט של העבודה, פרט של העבודה נהלל, שבעצם היוותה כאילו חלק מהעיסוק שלי בנופים אייקונים בתרבות הישראלית, שתורגמו לחומרים סינתטיים בתוך חלל המוזיאון. זאת אומרת, חומרים שהם מראש תולדה או תובנה של תרבות תעשייתית, כמו שטיחים מקיר לקיר ו-MDF. ובעצם אני פה עושה איזושהי קפיצה לתהליך עבודה שבעצם התחיל בתיעוד כוסות קפה בסטודיו שהעלו עובש, פשוט כוסות שלא שטפתי אותם, והצטברו ובעצם התחלתי לתעד כל כוס שאני שתיתי או מישהו שבא לבקר אותי היה, וזה בעצם היה סביב אותה תקופה שחיפשתי בעצם איך גם להיות בעצם אחראי על הדימוי שאני עובד איתו, זאת אומרת פחות לעבוד עם דימויים אייקונים, אבל איך גם לא לצאת מהסטודיו. זאת אומרת בעצם איזושהי דואליות של לייצר את הדימוי, אבל גם, ודימוי נוף, אבל גם מתוך הסטודיו. ובעצם בהתפתחות של הכוסות האלה, הצלחתי לגלות גם את הפוטנציאל של האדמה המתבקעת, זאת אומרת כל ההתנהלות של הקפה המתייבש, אבל גם של גידולי חקלאות, אבל בעצם חקלאות עובש שבעצם מתחילה לצמוח מתוך הקפה. ובעצם השלב הבא של העבודה היה בעצם להשתמש, זאת אומרת, בעצם התחלתי לחשוב שהכוס היא בעצם תבנית, אבל אני בעצם יכול להשתמש בתבניות אחרות, ובעצם יצרתי בעצם תבניות שמבוססות על עמק יזרעאל, תבניות שלתוכם יצקתי את הקפה השחור, והתחלתי בעצם לגדל חלקות עובש, ומהם בעצם לצאת לעבודה, שזה עניין אותי משתי מקומות. זאת אומרת, גם בעצם לקחת דימוי, שמצד אחד הוא מזוהה עם נוף תרבותי ישראלי, אבל מצד שני הוא מאוד מזוהה בתוך הביוגרפיה האמנותית שלי. זאת אומרת, לנסות רגע להמיר את הדיון הביקורתי או האידיאולוגי לתוך שאלות גם על ביוגרפיה אומנותית, וגם בעצם לייצר בעצם אובייקט או דבר שאני בעצם מגדל נוף ממשי בתוך הסטודיו, אבל בעצם חקלאות שנובעת מאי עשייה, או חקלאות בעצם שנובעת, מתפתחת מחוסר תחזוקה, כסוג של איזושהי פסיביות. ובעצם רואים קצת את תהליך העבודה, שבעצם יש את החלקות השונות שמבוססות ממש על עמק יזרעאל, בעצם על העבודה הראשונה שיצרתי של עמק יזרעאל. לתוכם יצקתי את הקפה השחור, ואולי לי מאוד חשוב שזה קפה שחור עם 2-3 סוכר, זאת אומרת בעצם את אותה פעולה פשוטה של שתיית קפה, בעצם להשתמש איתה כמצע לגידול של החקלאות, ובעצם כל הגידול קורה בתוך מגירה סגורה, זאת אומרת בתוך חושך, שאחר כך אני מוציא את האובייקט. פה אתם רואים תולדה נגיד של זמן מסוים של העבודה, שהולכת ומתפתחת בתנאי זמן שונים. ומבחינתי לא יכולתי לעשות את העבודה הזאת אלמלא עמק יזרעאל או עמק החולה. זאת אומרת, היה לי מאוד מאוד חשוב דווקא
אומרת, חוויה של העבודה כאבולוציה של משהו, יחד בעצם עם חומר, זאת אומרת, עובש, שקשור בביטויי זמן וקשור בהתנהלות של זמן, שבאמת השאלה, עוד פעם, מעבר לנוף הספציפי של עמק יזרעאל, הוא דיון ביקורתי כזה או אחר בשאלות על הציונות, בגלל שהדימוי מזוהה עם העבודה שלי, אז חלק מהשאלות גם מתחילות לבצבץ ביחס לשאלות על ביוגרפיה אומנותית או התפתחות בזמן של דבר. תודה. תודה לגל.